חברים, כאן עידו אזניקון עומר החמוד. כן, בטורבוטים איתו דה קינג 4. בואו נתחיל. הגענו. איזה טוב אני תכלס בצד איך אני נתחלתי שם? אני תכלס בצד ימין. נכון. עידו בצד שמאל. עכשיו תראו איך אני קופץ. היי, לא, עוד לא. אני מחכה לאח שלי כי הוא חפר. עוד לא. קוראים לו חפר. טוב. אני לא דומה לחפר. מצידי כן, אבל... לא. ביי. אוי לא. יום. היי, גם לי. בוא נעשה אחד ליד השני. מה, ונקפוץ? לא, כן, ונקפוץ כדי שזה לא ישתחרר. אז לא. לי זה ישתחרר. לא, זה לא. לא, זה לא. אני לא יודעת. ביי. לאן אתה הולך? איזה פחדן. לא! לאן אתה מנסה ללכת? שוב למעלה? כן? כל מנצת משיג כסף. למי יש יותר כסף? לי. איך? כמה לך? 163,000. כמה לי? 49,000. מה? זה לא הוגן, אני לא יודע. מה? תעשה תרגילים. מה זה היה? תחת שלי. זה כבר עושה לי כל הזמן הזה. שאני קופץ ועושה A. וואי, אני לא עושה כלום. Lose your daddy. יאללה, אני צריך להגיע ל-200,000. מה שאתם רואים כאן זה עידו מנצח את אח שלו גרוע. ואני, עידו... סטופ! עומר, בוא נלך לפח, אפשר לעשות לנו את הסלייד הכי טוב, נכון? לא. עומר, סלייד שנמשך כל הזמן? זה גרוע. הוא אדיר, קשה לכוון, אבל... למי יש יותר? לי, כן. יש לי 9. נחש למי יש לי יותר? לך. באמת? לא. עומר. יואו, עוד שנייה אני עושה 100,000 מאחד. לא עושה לו. מה? לא! טוב, לפחות יש לי 200,000. מה? 241,000. ולי יש רק 69,000. לא, 69,000. מה? עליתי. אתה מחכה לי, נכון? לא. אז רגע. אתה מחכה, נכון? כן. לא. אז אני לא בא. תעבור. אני בסוף זה נוצר. נו די, למה זה לא עולה לי אף פעם? אני רוצה לקפוץ.
אני אומרת לך משהו, זה לא נראה לי יעוף עליך. ראית? מה? אמא, אני עדיין רעב. אז... לא! וואו! יואו! הגעתי לגן מקום שלא נאמר פעם. גדולי, אני יכולה רק להציע לך כריך. אתה רוצה כריך? לא, לא. אז זה מה שיש לך. טוב. That's right. Oh yeah. Now that's לאן אתה הולך? אני קופץ. smell power. Looks like a job for White Shadow. מה אתה עושה? אני רוצה שתקפוץ עליך. Who the man? בוא אני אסמן לך איפה. לא, לבד, נסעתי. יודע. הלוואי שתעוף. אוי, אז לא. יאללה. אתה יודע שאני יכול לעשות את זה גם בלי. אני יכול פשוט לעוף. לא, נו, די, עידו, אבל בא לי. אבל בא לי גם. לא, בא לי להעיף אותך. אז לי לא. עכשיו אני אלך כדי שתעיף אותי, אני יודע איפה הייתי. אתה יודע איך? כאן הייתי. כאן, משהו כאן בערך, כאן. איך עולים? איך שעולים? Look out now. לא! זה ילד, אתה אומר לי לא לקפוץ בשפיצים ואתה עושה את זה. That's what I'm talking. וואי! גם אתה. לא, את זה ניסיתי לעשות. טינג. עכשיו אני יודע איך עושים. לא יודע איך עשיתי את זה. יאללה, קפוץ, נראה אם זה יעוף עליי. White Shadow. לא. יואו! קרוב. נחת שם. יואו. מחר איזה יום זה? האימוג'י או מחר זה היום של הזה? האימוג'י. לא סמיילים מציירים. מחר זה התינוקות. מחר זה תינוקות? לא בטוח. כן, מחר. לא מחר. איך מחר? מחר יום שבת. לא, היום יום שבת. לא נורא, אני צריך להסתכל במייל ונדע, לא צריך להתפקח על דברים שכולו 100%. נכון? נכון. Yeah, keeping it tricky. אני מוסיף פה ממש. All right. לא. Looking good. לא, אתה לא. יש לי יותר. אם אתה מנסה לעלות למעלה, הצלחתי. Who the man? לא כן, לא אומר. ולא הצלחת. Oh yeah. יש לך איפה. That's what I'm talking about. יש לך 91,000. אתה יודע כמה לי יש? 266,000. לא, די! עומר רוצה איתו את הריכוז. אוקיי, נראה לי שגמרנו להיום. כן, גמרנו להיום. יאללה ביי.